קווית קדושס, אדנינו, מראינו ורבינו. אונו לירת רחמים, רבים עם קרים, הרחמים והחסודים האמיתים, עבור כל אחד ויחס מהנש והתמימים שיחיו, שדרינו שזוכו לשמיע, קיל מבשר ואימר הנה משיח בו, יזכה בקור ממש לריז בקיומי בפאו ממש, דהייד, בקיצב הרעננו שייך מאופה, מליסקס לישרויס לשומס בגופים עם כבית קשוסי, ולראיסי מציינו מהגולס אמר, יגאולו המיתס והשלמה, שנזכה נזכשס המיתס ופנימיס, בכבית קשוסי, ושנקודוסות תחיה בונו, ושתשפיע בפיום ממש על חיינו הים ימים, צולבן לדם רבן, וממילא מתנרבן, ושזה יהיה יסי בחינוך עצמנו, חינוך ילדינו וחינוך.